כי צריך לדעת שעיקר הבעיה של האבון הידוע זה שזה מבלבל את הדעת של האדם. הדעת של האדם נהיית מבולבלת. זה נותן כוח ליצרה להתחיל לדבר איתו. ועכשיו, האדם נכשל, אז היצרה שם אומר לו תורה. יש לו תורה שלמה להגיד לו בעקבות זה. עיקר מה שהיצרה אומר לאדם זה מחליש אותו בדעתו. הוא רוצה להחליש אותו בדעתו, ומה זה החלישות הדעת? להחליש אותו בדעתו, תשמע, תראה, הקדוש ברוך הוא כבר לא רוצה אותך, די. כבר נמאס לו ממך, הוא התייאש ממך, אתה יודע כמה פעמים הוא ניסה לעזור לך ולא מצליח, אז הוא לא מתייאש מכלל ישראל, מכלל ישראל הוא לא מתייאש, אבל ממך הוא כן מתייאש. אז אתה רוצה להגיד לו, אבל רבי נחמן אמר, אין שום יוש בעולם כלל, אתם יודעים מה התשובה שלו? התשובה שלו אמרו לו, חז"ל מפורש, הוא מביא חז"ל מפורש, הוא לא חולק על רבי נחמן, הוא יודע, רבי נחמן צדיק, היצר הרע סמך מהם לא חולק עליו, רק אומר לו, תשמע, אני רוצה להגיד לך, כבר חז"ל אמרו, בכל כלל יש יוצא מן הכלל. אז נכון שבכלליות, הקדוש ברוך הוא לא מתייאש, ואין שום יוש בעולם כלל, אבל אל תשכח, בכל כלל יש יוצא מן הכלל, ותבדוק אתה בעצמך אם אתה לא זה שיוצא מן הכלל הזה. תסתכל, תראה אתה. אתה לא מסכים איתי ש... פעם מישהו אמר לי, שאמר ליצר הרע, לא, אבל בכל אופן, רבי נחמן אמר, אין שום יוש בעולם כלל. אז הוא אמר שהיצר הרע אמר לו, אתה יודע מה בסדר, בוא נעשה לך רגע. תחשוב אתה, היית מוכן לגור בדירה עם שותף כמוך? אתה היית מוכן שיהיה לך חבר אחד כמוך? אתה לא היית מתייאש ממנו? הוא אומר, כן, הייתי מתייאש מחבר כזה. אז הוא אומר, גם הקדוש ברוך הוא התייאש ממך. אז היצר הרע, נקודת, זה נקרא קליפת עמלק. קליפת עמלק זה להכניס חולשה בעם ישראל, שאדם לא יאמין בעצמו. ולכן, עיקר הפגם של האבון הידוע, זה שאדם מפסיק להאמין בעצמו. הוא כבר לא מאמין בעצמו.